שלום וברכה. את יכולה לספר לנו קצת על עצמך? אני יכולה הרבה, אבל אני אספר קצת. נולדתי בתל אביב, ואתם תעשו חשבון ב-1928. זאת אומרת, או לא חלמו עליכם אפילו. הייתי בצופים. ספרי לנו על החוויה בגיל הילדות, בגיל 12. זה בגיל 12, 13, נכנסתי להגנה, וזה ככה, חדר גדול, חשוך, פרוז'קטור מול העיניים, ואני ילדה בת 12, 13, מתה מפחד, כי אני לא יודעת, אף אחד אין לנו בחדר, ואני שומעת קולות. אז את מוכנה למות בעד המולדת? אז אמרתי, לא, אני לא רוצה למות בעד המולדת, ואני לא אגיד טוב למות בעד ארצנו, לא רוצה להגיד את זה. כשגמרתי את התיכון, אז הלכתי לפלמ"ח. אז זה היה עוד לפני הקמת המדינה. הכל היה לפני הקמת המדינה, כמובן. התגייסנו כולנו לפלמ"ח, והיינו מה שנקרא הכשרה מגויסת, וזה היה בגניגר, קבוצת גניגר בעמק ישראל. השתחררתי מהפלמ"ח כעבור שנתיים בערך, וחזרתי לתל אביב, ואז התחילו, כמו שקראנו לזה, העניינים התחילו. והתחלתי ללוות שיירות. ירושלים הייתה נצורה, והדרך היחידה לירושלים זה היה בשיירות לנסוע מתל אביב לירושלים. השיירה האחרונה שנסעתי זה היה לתל אביב, לירושלים. הגיע הבוקר, באו המשוריינים, נסענו זה ונוסעים לכיוון בית לחם. זו הייתה השיירה הכי גדולה בארץ ישראל. מגיעים לגוש עציון, מפרקים את כל מה שיש, הערבים באים, הכנופיות, ולא נותנים ויורים. אנחנו היינו בסך הכל, אני חושבת, שני משוריינים שנשארנו בגוש. שאר המשוריינים היו בנבי דניאל, במקום הזה ששם הם לא יכלו. ואנחנו נשארנו, שני משוריינים שנשארנו תקועים בגוש עציון. באו הליגיונרים, הליגיון הירדני, ולהיכנע, זה הרי טוב למות בעד ארצנו, תמיד אמרו, וגדלנו על טוב למות בעד ארצנו. ופה פתאום צריכים להיכנע, שזה דבר הכי נורא שיכול להיות בכלל. מה פתאום להיכנע? נכנענו. את יכולה לספר לנו במה עבדת ומה הייתה העשייה שלך בעיר? כן, אז קודם כל עבדתי בבתי ספר, במרפאות שיניים לתלמידי בתי ספר. היות ואני יודעת, או יודעת, אי אפשר להגיד יודעת, אבל אני מבינה רוסית, ובאו אז המון עולים חדשים מרוסיה, ולמצוא להם עבודה. מתי הגעתם לבאר שבע? כשהתחתנו בכלל. איך נראית העיר כשאת הגעת לפה לראשונה? זוועה. סופות חול, אני הייתי אומללה. אני רציתי לחזור הביתה, לתל אביב. קודם כל סופות חול. מה זה סופות חול שאני השתגעת? ישבתי בבית, אני בחיים אני לא אשכח את זה. מטפחת על הראש, משקפי שמש, ומה זה חול נכנס הביתה. לא היו מים, כל יום שני וחמישי לא היו מים. שנאתי את העיר הזו מאוד. עכשיו אני אוהבת נורא. לא, עכשיו טוב לי, עכשיו אני נהדר לי. אני אוהבת את באר שבע מאוד. אילו יתרונות יש בבאר שבע היום? יתרונות? יתרונות. טוב לי כאן, מה אכפת לי איזה יתרונות, איזה זה? אני אוהב... לא, אני אתן דוגמה אחרת. אני נולדתי בתל אביב. אני אהבתי את תל אביב נורא נורא. זה לא העיר שלי, אני לא אוהבת את תל אביב. הבניינים הגבוהים האלה, המכוניות, רק מכוניות, מכוניות, מכוניות. זה לא. אני גמרתי. תל אביב היא כבר לא תל אביב שלי. גמרנו.